שלום שלום אחיי ורעיי, אנחנו נמצאים במלחמת עם כלביא יקום וכארי יתנשא. איזה פסוק בחרו, רק בגלל הפסוק הזה אנחנו ננצח בעזרתו יתברך. אחיי ורעיי, קומה השם ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך. אנחנו רואים בזה כל פתיחת ההיכל שמוצאים את הספר תורה. דבר ראשון, ירדה שנאה לעולם ברגע שקיבלנו את התורה, לכן נקרא סיני, שירדה שנאה לעולם. והמלחמה היא לא נגדנו, המלחמה היא נגד השם. ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך. למה לא מפנינו? כי כולם, כל אומות העולם נגד השם. זה מפריע להם שהשם בחר בנו מכל העמים ונתן לנו תורתו. הזכות הקיום שלנו זה התורה. ולכן במלחמה הזאת, דבר ראשון, אנחנו חייבים להגביר את המצוות, להגביר את התורה, להגביר את הצדקות, להגביר את הטוב על הרע. כי המלחמה הזאת זה הטוב על הרע, על האור והחושך, בין ישראל לעמים. וברוך השם אנחנו עם הנבחר, ואדוני ילחם לכם, ואתם תחרישון. תראו, המלחמה תעבור. המלחמה תעבור. השאלה איך אנחנו נעבור את המלחמה. זו השאלה. היום התקשרתי לאחת האימהות, לבקש את אחד התלמידים, מה שלמה, מה נשמע? אז אני שואל את האימא, איך בבית? והיא אמרה לי משפט כל כך חכם. תראה, אנחנו מנסים לשמור על שמחה בבית. ואמרתי, וואו, זה העיקר. זה הכל. יש לנו מספיק לחצים, פחדים, חדשות, ריצות למקלטים, לא ישנים בלילה. תחשבו עם ילדים קטנים, רצים כולם, זקנים, מבוגר. אבל הבית צריך להיות המשענת, הנעימה, הטובה, שיש לנו עכשיו אפשרות לעבור את המלחמה באחדות המשפחה. יושבים יחד, לומדים יחד, משחקים יחד. אולי עושים חבילה עוברת יחד. אולי עושים משחק, אומרים תהילים יחד. זה מאוד מיוחד, אוכלים יחד. לקחת את המצב, המצב הוא נתון. שאלה איך אנחנו מסתכלים עליו. ואיך אנחנו ממלאים אותו. ואיך אנחנו מכניסים תוכן לשמחה שבבית. ילדים אוהבים שמחה. ילדים לא יכולים בעצבות. זה עוצר אותם. אני רוצה לומר שכדאי לומר פרשת העקדה. בזמן שנמצאים במקלט, נמצאים בהזקה. פרשת העקדה מעוררת רחמים בשמיים. וזכור לנו עקדתו של אברהם יצחק בן אברהם עליו השלום. וזה הקדוש ברוך הוא מרחם על עם ישראל. ובמילה ויעקוד לכוון שאת כל הגזרות הרעות בעזרת השם לא ירדו, יישארו בשמיים. חי ורעי, שיהיה לכולם שבת, שלום ושמחה במשפחה. להתראות.